ערב טוב. השיר הבא נכתב על ידי אמירה הס. עמוד האור. עמוד האור זרח ובא בקרבי ועשה נשימה מלאה אותך כמו איכל, ואתה אלוהי בתוכי ותחת צלך. כן, בית היה לי, עכשיו דומם משכים אל הגן שהיה, ולבי שואל, אלוהים, למה גורשנו מעדן? למה איני רואה עוד את ליבו המרקד, את דופק הלב הזה, שהיה פועם באיזו דהרה? תודה רבה.